ב7 באוקטובר החיים שהכרתי הסתיימו. מאותו יום התחלתי לסרטט מחדש את החיים שלי. חיים ללא ודאות. חיים שכל מה שידעתי, הרגשתי ורציתי כבר לא רלוונטי, כאילו לא החיים שלי. זו גרסה מעוותת של מציאות מסויטת ולא הגיונית. באותו יום הכל התנפץ לרסיסים, ומאז אני מנסה לאסוף את הרסיסים ולחבר אותם יחד לכדי משהו שירגיש נכון והגיוני. לאורך 519 ימים אספתי רסיסים, לא בהכרח שלי. רסיסים בדמות בני ובנות משפחה כמוני. חייהם התנפצו לכל עבר, והם כמוני רק מנסים לאחות את השברים. ככה הכרתי את לישי. בחיים שלפני רוב הסיכויים שבכלל לא היינו מכירים. אין בינינו קווים שהיו אמורים להתחבר, ואז קרה הנורא מכל. מה שחיבר בינינו זה המאבק להחזיר את אבא. אני את אבא שלי, לישי את אבא של בנותיה, רוני ואלמה. המשפחות שלנו התחברו ולא מתוך שמחה. את הקשר בינינו אין מילים שיוכלו לתאר, ואנחנו לא צריכים מילים כדי להסביר. החיבור בינינו נובע משתיקה והבנה עמוקה. לישי היא אחותי, אוצר מלחמה. קשר הדם שלנו ספוג באדמת הנגב בה גדלנו. כל יום הוא יום, כל רגע הוא רגע. מנסה לאסוף כוחות, מנסה להרים את הראש, מנסה לנשום. מלווה באוצרות מלחמה שנאספו במהלך 519 הימים האחרונים. 519 ימים ועדיין לומדים ללכת מחדש, כשכל מה שהנפש מבקשת הוא לעצור. מסע ארוך מלווה במסע כבד. בשבועיים האחרונים קיבלנו תזכורת כואבת. כמה הדרום אדום מאוד. אדום מדם. אהובים ואהובות שיכולנו להציל, שהיינו חייבים להציל, שבו אלינו בארונות. כמה הנפש עוד יכולה להכיל. היום, ה-519 באוקטובר 23, יום ההולדת של שי, הבת של נועם, אחייניתו של נדב, נכדתו של ליאור. יום הולדת שנה בלי סבא. חיים שלמים של ליאור פספס. בסוף החודש, בתאריך 542 באוקטובר 23, אלמה שלנו תחגוג יום הולדת 2. חיים שלמים שאבא עומרי פספס. האם נזכה שאבא עומרי יוחזר אלינו עד אז? האם אזכה לראות את התמונה שרואה בדמיוני עוגה עם נר במספר 2 ואין יותר את המשאלה הקבועה שאבא עומרי יחזור מעזה? היום יום האישה הבינלאומי. אני מסתכלת על רוני ואלמה, על שי, על יולי ואמה. אני מסתכלת על יפה, על נועם, על שרון, על רבקה ועל עוד כל כך הרבה ילדות ונשים שנאבקות כבר יותר מדי זמן שאבא, שסבא, שהאיש שלהן יושב. לאיזה עולם הבאנו אותן? באיזה עולם אנחנו מגדלות אותן? מה עוד נצטרך לעשות? כמה עוד נצטרך להיחשף? עד לאן נגיע כדי לקיים את האמנה הבסיסית ביותר שלנו כלפי הילדים שלנו? לחיות בביטחון, לחיות בחירות, לחיות בוודאות ובידיעה איפה האנשים הכי קרובים אליהם, הכי אהובים עליהם נמצאים. – 519 ימים ועדיין לא הצלחנו לעשות את זה. 519 ימים ועדיין כל בוקר קמה לשאלה מתי אבא עומרי יחזור מעזה? בחודשים הראשונים נאבקנו יחד. רצים מרתון בקצב ספרינט, בלי לחשוב על עצמנו. ואז הגיעה הבשורה. אבא שלי נהרג באותה שבת ארורה וגופתו נחטפה ומוחזקת בידי מפלצות רצחניות. מאז צללתי עמוק לפתולוגיה. החלטתי שאני חייב לדעת מה עלול לקרות לגופו של אבא, שמאז אותו יום מופקר ואין לדעת מה יצליחו להחזיר בכדי שנקבור אם בכלל יצליחו.
ואני נלחם ונאבק על החיים, כי את אבא שלי כבר אי אפשר להציל. המאבק שלנו הוא להחזיר אותו לקבורה ומנוחת עולם. את אבא עומרי אפשר וחובה להציל. שום תירוץ לא מתקבל. עומרי חי ושורד בשבי כנגד כל הסיכויים כבר יותר מדי זמן, והוא לא היחיד. ואני עומד כאן היום ושואל, מתי אבא עומרי חוזר? השבוע נכנס רמטכ"ל חדש לפקד על צה"ל. אז ארצה לפנות ישירות לאייל זמיר ולהגיד בקול חזק וברור, חובת ההוכחה היא עליך. קודמך בתפקיד, הרצי הלוי, הפקיר ב7 באוקטובר, המשיך להפקיר במשך יותר מ500 ימים וכשל בתפקידו. דמם של אזרחים וחיילים רבים מדי על ידיו. ראש ממשלת ישראל, הדרג המדיני והביטחוני, די עם התירוצים וגרירת הרגליים. תחזירו את כולם. תחזירו את החיים קודם, כדי שיזכו מחדש בחייהם, ואת החללים והנרצחים למנוחת עולמים, כי אסור לנו להפקיר אותם באדמת אויב עוינת. דמם של אזרחי וחיילי מדינת ישראל אסור שיהיו מחיר ההפקרה. כל עוד יש חטופים וחטופות בעזה, יש חמאס. לא יהיה ניצחון מוחלט על הרשע כל עוד הם שם. בשבועיים האחרונים התחילו להתפרסם התחקירים שנעשו. עדיין לא קיבלנו תשובות. איך קרה שהיינו בני ערובה ואף אחד לא הגיע? איך קרה שכל העולם ידע דרך לייב פייסבוק שאנחנו בסכנת חיים ואף אחד לא בא? לניר יצחק עדיין לא הציגו. איך יכול להיות שעדיין לא אומרים מה קרה לאבא וסבא ליאור? סבא שיצא להגן על הקיבוץ במקום שהצבא לא היה. שבועות מטלטלים ונראה שאנחנו שוב חוזרים לקיפאון. אין תשובות ואין דדליין. ראש ממשלת ישראל, ישבנו אתה ואני לפני כחודש וחצי, כמה ימים לפני שהתחיל ההסכם. הסתכלת לי בעיניים ואמרת שההסכם הוא הסכם כולל מחולק לשלבים. איך יכול להיות שהוא יסתיים רק בהוצאת חלק מהאהובים שלנו? איך יכול להיות? איך יכול להיות ששוב אנחנו באותה סיטואציה? כמה זמן עוד נחכה? מה מהעדויות של השבים לא מספיק ברור? מה מהעדות של גופם של החללים לא מספיק ברור? אין להם זמן. כמה ימים הם עוד יחכו? כמה ימים הילדים שלנו עוד יחיו ככה? כמה פעמים עוד אזעק פה על הבמה? די! מספיק! מהר! ועכשיו! כל עוד הם שם, אתם ממשיכים לתת לחמאס את החמצן להתקיים. אומרי לי, אהוב שלי, אני לא אפסיק, אנחנו לא נפסיק עד שנראה את רוני ואלמה רצות לעברך ואומרות, אבא, אהובים ויקרים שלנו, אנחנו לא נעצור ונמשיך ונדרוש עד שכולכם תהיו פה. לא יהיה פה שיקום, לא תהיה פה מדינה, לא יהיה פה ניצחון ולא יהיה פה ביטחון בלעדיכם. את כולם!